סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב. אני מתה לדעת שחולה. וואי, ילדה קשה מסכים. יהיה לנו. רגע, איזה רצים יפים. יהיה לנו. ולכל ישראל. יהיה לנו. בבקשה. עוד אנחנו מרימים אותה. שבי כאן. כל הבלונים שבי, זה האלה הולך לטלי עוד בשבילה מעט. עשיתם. שבי, זה הולך בשבילה. בשביל זה שהולך ישר לניו יורק זה הולך. עכשיו את צריכה לברך. טלי, אני לא מאמינה מה עשו כאן, כאילו שאני היולדת. מה תגידי, טלי? את תראי כשיהיה לך נינה, תרגישי מה זה. בסוף יקראו לה נינה, מראש שאומרים לי מזל טוב לנינה, בסוף יקראו לה נינה. טוב, צום קל. שיהיה לך צום קל ונעים וגמר חתימה טובה, ואני מגאה, אני כולי תקווה שנרגעת מאתמול. אבל שמעתי שכבר הוא וג'קלין ובעלה ביחד במילאנו. יופי.